שנה טובה! בסין חוגגים את ראש השנה הסיני שנת הקוף. בישראל חוגגים ב-China Buy. בהנחות מטורפות על כל מוצרי האתר, עד 13 בפברואר. וגם לרגל החג, 50 שקלים הנחה בקנייה ב-250 שקלים ומעלה לכל לקוחות האתר. עדיין לא נרשמתם לאתר? מהרו וגם אתם תיהנו מההטבה. China Buy. תגידו ביי ביי למחירים בארץ. China Buy. בשיתוף ננה 10.